שלום וברכה לכל הצופים בארץ ובעולם. אנחנו כאן בארגון חדווה הסלע ממשיכים במבצע קדושים תהיו. אחים יקרים ואהובים, אנחנו כאן מקבלים על עצמנו לא רק כל מלכות שמיים, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אלא כל אחד ואחת, כל בן של מלך, כל בת ישראל שמקבלת עצמה צניעות, בן של מלך, שבת, טהרת המשפחה, תפילין וכולי, כל מה שחפץ לבך, תיכנס כאן לקישור ותזכה לברכה מפי הרב הגאון המקובל הרב דוב קוק שליטה מטבריה. והנה כאן לצידי בוריס מקסימוב בחנות אלגנט מן. אני באתי לקנות חליפה לאורך שהחיינו, והנה הוא מקרא עצמו קבלה למען כלל ישראל. הופתעתי כל כך והתרגשתי כל כך שהוא מקבל עצמו קבלה. איזה קבלה אתה מקבל לעצמך? תהליך קטן לפנימיות, לגוף שלנו. לא מספיק החיצוניות, גם הפנימיות בשביל בורא העולם למען כלל ישראל. אתה אומר לא רק החליפה החיצונית אלא גם הפנימית. אז זכית לאור גדול, ובעזרת השם יתברך בזכות הקבלה הזו יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לך שפע רב, ברכה והצלחה. והקדוש ברוך הוא ישלח לנו את משיח צדקנו ונזכה לגאולה. תשתפו את הסרטון הזה ובעזרת השם יתברך נזכה לשפע, ברכה והצלחה. ברוכים תהיו. בשיח סוד שרפי קודש שבח מחיי עולמו, טבילה בתוך ניגון ערב ומתוק מחיי נשמות, כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו